שלום, אז מהיום אני אתחילה לעשות סדרות טוקה בוקה. אז בואו נתחיל סדרה חדשה, סדרה קוראים המניקוריסטית. אז יאללה, בואו נתחיל כפי שכבר אמרתי. טוב, יאללה, מקלחת זריזה ולעבודה. התקלחה. יאללה, בוא נצא. יאללה לעבודה. אוקיי, אז קצת סיפור על האישה. כאילו איך קוראים לה? לאישה הזאת קוראים סופיה, היא המניקוריסטית, ועליה כל הסדרה. אוקיי. עכשיו היא הולכת לעבודה שלה בתור מניקוריסטית. איזה כיף לחזור לעוד יום. אוקיי, תחשבי שעכשיו עושה 9. אוי, ב9:30 יש לי לקוחה, סטלה. אז בואו נתחיל להכין את המקום. בסדר, אז איפה אני הכי חשובה בעולם? אני הכי חשובה בעולם, טוב, נשב, נסדר קצת. אחר קצת זמן שהיא סדרה ונקטע. שלום. רגע, יש לי פיפי. כעבור 5 דקות סיימה. טוב, שבי, את רוצה משהו? תודה, אני אקח בננה. תודה. טוב, יאללה, בואו נתחיל. איזה צבע את רוצה? אני אביא רגע את הצבעים אלייך. איזה צבע את רוצה? ורוד. אוקיי. וואו, איזה יפה זה. זה הצבע הזה. כן, רגע, אני מעלה אותך לאינסטוש. היא כאילו צבמה את זה והעלתה. טוב, יאללה, אני הולכת. איזה מבלגנת, אני לא סופרת אותה. טוב, בואי נמשיך ללקוחה הבאה. נו, איפה סטליד? שלום, באתי. רגע, ילדים. רגע, ילדים שלי, איפה הם? יפה שלי. אלוף שלי, יאללה, בואו למשחקייה שיש לה פה במניקוריסטיות. טוב, יפים שלי, יאללה, קחו קצת מים. חטיף. למה אתה כבר אוכל? בסדר. ושבו פה ותשחקו, אני לא, אני צריכה ללכת לתור. בסדר, אמא. טוב, יאללה, בואו נמשיך, אני בתור. טוב, אני רוצה לקחת תכלת, יש לי מסיבה בקרוב. וואי, זה יפה, זה רגע את מעלה לאינסטה. מאלף. אם אנחנו רוצים קולה ומנטוס, למה? סופיה. מה שלום? שלום מתוקים. שלום לך. אפשר קולה ומנטוס? הם אוקיי, אבל רק אם אתם באמת אוכלים ושותים. כן, ברור. קולה, מנטוס. קולה ומנטוס. כל אחד יקבל 1. אני מאוד מקווה שאתם לא עושים את מה שאני חושבת עליו. כל אחד יקבל מנטוס וקולה. טוב, יאללה, קחי גם מחמודה קולה ומנטוס, אם זה מה שאת רוצה. יאללה, ביי. מה אתם עושים? מה עשיתם? כל פה קולה. ילדים קטנים ותמימים. טוב, תודה לפחות. ביי. קחי, זה הכסף שמגיע לך. ביי. מה? הילדים האלה עשו, אני הולכת להעביר קליניקות. טוב, בוא נלך לקחת את המגב. יאללה, מהר. הוא יאמר לנקות, שלא יתרחך לשם יותר. נו, בוא מגבי, בוא. יאללה, מהר לנקות. מתוחסך, כמו שאני אוהבת.
נקי ומצוחצח. יאללה, בואו נמשיך. טוב, נראה מה עשו בשירותים. נקי מאוד, איזה טוב זה. אני אסגור את זה שיראה יפה. את הלקים מחזיר למקום, כאילו עכשיו השעה זה 10 בלילה. היא מסכימה לעבוד. אוקיי, יאללה. טוב, אני אקח קצת דברים ואלך הביתה. מה נפיר? יאללה, בוא נלך רגע הביתה עם קצת חטיפים דובונים, אני חייבת מלא. אוקיי, נשאיר לה הבא בתור, יאללה. הביתה. וזה היה יום בחיי מניקוריסטית. מתחילה, היא הייתה מתחילה, כן? אז תגיבו לי אם אתם רוצים חלק 2.